בברסלב היו נוהגים לעשות את זה בעיקר בקברות צדיקים, ככה היו נוהגים לעשות את זה. זהו, זה למשל אחד הצדיקים הגדולים, שם היו עושים את הוידוי דברים ואומרים ומכוונים לוידוי דברים לפני תמיד חכם. הנוצרים בעצם לא יותר איתן, מה קורה? כן, כן. חלק מהדברים שהם עתיקות. באמת שכן, בהחלט, כל העניין של גם הנוצרות, הרי כל כוח של טומאה יונק מהקדושה. במקומות שקשים לבירור, זה נקרא ערפל שבקדושה, משם הם מקבלים את הכוח, הקליפה, קלי. ורואים שבשתי בחינות, הנצרות זה קליפה קשה מאוד, לקרוא תומה קשה מאוד, ורואים שבשתי בחינות איפה הם ינקו, אחד זה מנקודת הצדיק, כי מצד אחד כמה שהם מדברים על מעלת הצדיק ועניין הצדיק, כל המשכיות, כן נכון, כל המשכיות נכון, אבל עם כל זה, זה ברור, ומאוד, זה מאוד צריך לחדד את זה, הצדיק עם כל מעלתו הוא נברא וחס ושלום לא בורא, זה כפירה, חס ושלום נשייך לו עניין של בורא. ופה, מכיוון שאנחנו כל כך מחשיבים את עניין הצדיק, והוא צינור, והוא שפע על דרכו, דרך הנשמה שלו עוברת לעולם, אבל עם כל זה, ביהדות, בתורה, אנחנו מאוד מבררים את הנקודה הזאת, נכון? הוא צינור של שפע מאוד גדול, אבל למה הוא צינור של שפע? בזכות העבודת המידות שלו, בזכות ההתבטלות שלו אל האמת, והוא ודאי וודאי שאין חס ושלום או חס וחלילה בכלל להשוות בין בורא לנברא. אין שום השוואה בין בורא לנברא. והצדיק הוא נברא, ולא חס ושלום לא בורא. אבל מכיוון שכבר מחשבים את זה, רואים ששם הם קיבלו, פה הם ינקו את הנקודה הזאת, באי בהירות הזאת של שהצדיק הוא נברא ולא בורא, שם הם ינקו את זה. לכן, הרב דקליפה שלהם הוא כבר זה אין את הבהירות הזאת של בורא ונברא, זה הנקודה הראשונה. הנקודה השנייה, מה? תלמיד של תנא היה יכול להיות, נכון, נכון. והנקודה השנייה של היניקה שלהם זה, אנחנו רואים, זה בנקודה הזאת שאחד הניסיונות הגדולים שיש לעם ישראל כל הדורות זה שבשעה שאנחנו לא זוכים לעשות רצון השם, עם ישראל בכלליות, ואנחנו רואים חרון אף, ובפרט שיש חורבן וגלות, ואז איזה בירור מתעורר אצלנו? האם הקדוש ברוך הוא עזב אותנו או לא עזב אותנו? וזה לא פשוט, כשרואים חרון אף גדול ואתה רואה כוח גדול של האומות, כן? ושעם ישראל עלה לארץ ישראל, היה בית המקדש, כשנחרב בית המקדש הראשון, כתוב, חז"ל אומרים שעם ישראל היה להם ניסיון מאוד גדול, כי הם אמרו, זהו, הקדוש ברוך הוא כבר לא יחזיר אותנו לארץ. אנחנו אשמים, אבל זהו, נגמר הקשר. עכשיו, הנה, אנחנו רואים עוצמה כזאת, בבל ועוד אומות פה, אבל כנראה שהקדוש ברוך הוא הולך ויבחר באומה אחרת. לכן, כתוב שהסיבה שיחזקאל הנביא... גם המוסלמים אומרים שהוא עשה. כן, כן. הנביא יחזקאל קיבל נבואה בחוץ לארץ, מה שלא מקבלים בחוץ לארץ נבואה, זה רק כדי שהעם ישראל ידע, לא, אני לא עזבתי אתכם, מיד היו נבואות נחמה. תדעו לכם, לא, יש תיקון, יש גלות, אבל אני לא עזבתי אתכם. והנצרות והאסלאם ינקו מהנקודה הזאת, זה שתי הנקודות של ינקו, הנצרות והאסלאם. הרב, אמרת שרבי שמעון הוא... כן. בשיעור של רבי שמעון הוא תיקון או גלגול של שמעון, הבן של יעקב, נכון? אבל ב-12 הוגי מלכות רבי שמעון לא היה, והם היו התיקון על ה... הבנת? כן. יש, כן. קודם כל חשוב לדעת שזה רבי צדוק, גם הזכרנו שזה רבי צדוק כותב את זה. הוא כותב את זה בלשון הזאת, הוא ודאי לי שרבי שמעון גלגול של שמעון בן יעקב. אז איך זה מסתדר עם ה-12 הוגי מלכות שרבי שמעון לא היה מתוכה? כן. העניין של 10 הוגי מלכות זה לא
זה לא שצדיקים אחרים לא היו קשורים לתיקון מכירת יוסף. היו עוד צדיקים שהיו קשורים לתיקון מכירת יוסף, אבל לא כולם התחייבו דווקא במיטה של עשרת הרוגי מלכות. בעונש, בדין הזה של, בדין הזה, של המחירה. כן, כן. יכול להיות שהם תקנו את זה בדרכים אחרות. אבל עוד לא הסתיים התיקון של מכירת יוסף חודש. מה? ועוד לא הסתיים, כן. זה רק בביאת משיח צדקן הסתיים התיקון של מכירת יוסף חודש. אז היו עוד צדיקים שתקנו את זה. שמת לב שראיתי פה. לא יודע, אני לא שעברתי שיעור. שידוך, נתקעתי באיזה שידוך. ואני לפי כמה זמן ציינו, יש זוהר שעל אחד התנאים, אני רגע אחד שכחתי, רבי אליעזר בן הורקנוס. אמרת, אז רק אתה שומע שרבי אליעזר בן הורקנוס היה גלגול של ראובן. והיה גם צריך, וכתוב בגמרא שהוא נתפס, הוא נתפס לבית האסורים. והוא ניצל רק באיזושהי דרך נס, הגמרא מספרת שם על דרך נס. אז אומר הזוהר הקדוש שהוא היה צריך גם כן למות בשביל לעניין של ראובן, בגלל איזושהי סיבה, יש בו עשה איתו נס, והוא תיקן, מה שהוא תיקן בלא לדעת. כי ראובן גם לגמרי לא השתתף, לא? יכול להיות שבגלל זה, במחירה, ב-100%, הוא הרי התחרט נדמה לי מתי שהוא בא. זה קשור לזה, אבל כן, אבל איך היה המלאך שם? כי רואים שעם כל זה, איך זה היה, כן, ראובן יעץ להשליך אותו אל הבור. נכון, והם מכרו אותו, הוא בא אחר כך, הוא אמר מה עשיתם, ו... אתה יודע, זה דבר. פעם הזכרנו את זה, זה לא נפלא. אז זה שהוא זרק אותו לבור, אז הזוהר אומר, לכן נגזר עליו שהוא יזרק לבור. אבל מכיוון שכוונתו הייתה למען להצילו, לכן גם הוא ניצל. גם הוא ניצל. ושם אומר, הבני שכר אומר, זה זוהר שאומר שרבי אליעזר זה גיבור של ראובן. כן. והוא זרק אותו לבור, נכון? רבן יוחנן בן זכאי, חמישה תלמידים היו לו, והיה מונה שבחם. כן, נכון. והגדול שבהם רבי אליעזר בן הורקנוס. והיה אומר עליו, בור סיד שאינו מאבד טיפה. אז אומר, המנהי שכר, החידוש נפלא מאוד. על מי הוא אמר את זה? על רבי אליעזר בן הורקנוס. שכל בכל השבח שלו הוא רמז על שורש נשמתו שזה ראובן, שיעץ יזרוק אותו לבור, ולמה לא מאבד טיפה? כי במכירה של יוסף למצרים נגרם עשר טיפות, אבל הוא לא אשם בזה, אז הוא לא אחראי למאבד טיפה. לכן השבח שלו זה בואו סיד, אבל אינו מאבד טיפה. המלכות שבמלכות זה לא תרצי צורים מאוד שבעות. מבחינה מסוימת כן. יש צעד שבמלכות, זה במלכות, בכלל בספירת המלכות יש יותר צעד, יש בחינה שיותר צעד. זה הדין, שם זה הכי. כן, אבל מצד קו הגבורות, מצד קו הגבורות, שהם הדינים הקשים, זה ההוד. אז זאת אומרת, יש בחינה שבמלכות יש יותר צמצום, ויש בחינה שבהוד יש יותר צמצום. מצד, אני אראה לך מה ההבדל, במלכות, תיקוני המלכות זה בהרגשה של חוסר חיות, של אין שפע, אין חיות, לא יורד אור. דלה וענייה. דלה וענייה. זה צמצומי המלכות. צמצומי העוד זה ליפול להקפדות, לקטנות מוחין של הקפדות. אז מצד ההקפדות, בעוד זה יותר צמצום. לכן הגבורות הקשות זה דווקא בעוד שבעוד. במלכות שבמלכות זה הצמצומים שאין חיות. זה שתי מיני... שם דוד המלך פתח במלכות שבמלכות. מה? כן. רב, באיזה מסכת זה מובא שרבי יהודה הנשיא, שהאיש הוא שמע את הגלגול של לבן והוא שמע... בכתובות, דף קוף ג' רב, הגמרא אומרת, קודם כל האחרון הוא אז עונה התחילה, נכון? עכשיו, שמעתי סיפור של הרב חירארי שבאו אליו שתי עקרות, אז הוא אמר רק אני לקוחת שתבלק לו לשנייה ובאמת הרי נפקדו, ככה שמעתי. השאלה בכללי וגם לגבי המעשה הזה, האם יש עניין שלא להזכיר את עצמו התפילה, להזכיר את עצמו וגם את חברו. יש כזה דבר שדווקא, לא כל העניין הזה דווקא, הכוח שלו שאדם יתפלל דווקא לחברו, זה רק נתינה כביכול ו... בדרך כלל, אני רואה. הוא מקדים אותו, לא? כשהוא מקדים אותו, כן. בדרך כלל שהוא מקדים את חברו. ככה זה המנהג. אז מספיק, הוא צריך שכביכול לא להזכיר את עצמו, אין כזה עניין. לא. תראה, למה? כי... בתפילה יש גם עניין של אמת, ואמת זה מה שעכשיו הלב מרגיש. ואם האדם מרגיש בלב איזשהו חסרון, אז חשוב שהוא יתפלל על זה. אם
היה איזה, יש את הסיפור הידוע בישיבה בעל שם טוב, שפעם היה לו איזה תלמיד באיזה, שכחתי שם של עיר, והבן שם טוב ראה שיש דינים על העיר הזאת, ואם התלמיד שלו יתפלל, אז זה יומתק. אז הוא שלח אליו שליח, הוא אמר לו, הוא אמר לשליח, הוא אמר לו, לך תגיד לו שאמרתי שיתפלל על העיר, ולמה שהוא יתפלל על העיר? כי אני גוזר עליו להתפלל על העיר. כי הוא לא היה מתורם להתפלל לו מהצד עצמו. למה? כי הוא כל כך היה לו עבודה לראות איך שהכל הכל לטובה, שגם אם אומרים לו, יש דינים על העיר, אז הוא אומר, בסדר, זה לטובה. אז זה מדרגה אמיתית שאדם לא מתפלל על עצמו, שהוא רואה כל כך, שהכל לטובה. אבל כשאנחנו מרגישים את הצער, אז יש עניין שנתפלל, בגלל שאנחנו עדיין תחת ההרגשה של הצער. אז יש עניין שאנחנו נתפלל, זה הסיבה שזה. אבל להקדים את חבר. אפילו שלא מרגישים את הצער לחבר, כאילו שאתה מתפלל, כן, אפילו שלא מרגישים את הצער. זה מעלה יותר גדולה שמרגישים את הצער, אבל גם שלא מרגישים את הצער. זה מספר מעשיות, זה מספר שזה בעיר ואני. זה לא שם, כאילו, באמצע הסיפור שאותו הבן, אותו האדם שהיה אמור להינשא לה, זה עבד ביער, נכון? הוא התייאש מהעצים, הוא התייאש לחפש, וכל המלאכת שהוא כל שנייה, כל אחד בעצמו, כל שנייה הוא שלח אנשים, אמר טוב, הוא ילך, אז הוא ילך, הוא ילך. אז כאילו, מה פה למעשה הרמז? כאילו, למה באמת הוא לא הלך בעצמו, כאילו? מה הנקודה? שהוא שלח לחפש את הכתב, הוא שלח אליה, לא? הוא שם את זה בעד, זה נאבד לו. כן. אז הוא מצא מישהו שראו, אמר, הנה, הוא ראו, אני אשלח אותו, בסוף הוא גירש אותו מהעיר. הוא בא לעוד אחד, גם הוא גירש אותו מהעיר. שלח לך אנשים כביכול חשובים. אז מה הנקודה שאני מעשה, הוא לא הלך בעצמו? למה הוא התייאש מעצמו ולמצא את מישהו שלח לאנשים אחרים? אני לא זוכר בדיוק, אני לא ככה מונח. כי מדומני שזה, אני רוצה לבדוק את זה, אני לא... הכתב שנאבד בין האילנות בדרך כלל הם מפרשים שהאילנות, יש לזה כמה בחינות, אבל אחת הבחינות זה הצדיקים. הכתב זה השגת הגאולה, זה היחידה דיחידה, זה עתיקה סתימה. וזה נאבד בין האילנות, זה נאבד בין הצדיקים, לא יודעים איזה צדיק, מי זה צדיק האמת. זה העבדה. ויש בחינה שגם, באמת, יכול לעבור גם על המשיח עצמו בחינה של ייאוש. כאילו כבר הוא הרגיש ש... מה, הבן עצמו זה המשיח? אותו גבר זה המשיח? כן, דומני שכן. ככה זה, אני זוכר, הרבה זמן כבר לא עסקתי בזה, וזה, ככה זכו לי שזה הכיוון. כן, זה בין הברגר, נכון? אתה מדבר על בין הברגר. כן, שאיפה. בין הברגר זה המשיח, כן. זה המשיח. יש בחינה שגם הוא בעצמו, ואז הוא רוצה לוותר על התיקון, על תיקון העולם, שצדיקים אחרים יעסקו בזה. אבל אף אחד מהצדיקים באמת לא יכול לעשות, רק הוא. אז איפה ראינו כזה דבר, כמו אצל משה רבנו, שיש לו ענווה, תשלח את אלה... תארון, שלח... כן, נכון, שלח נביא תשלח. שלח צדיקים אחרים שעסקו בתיקון העולם. בכמה מקומות רואים ש... תראה, אני אומר את זה על דרך האפשר. שיש בחינת חלישות הדעת, יכול להיות בחינת חלישות הדעת גם אצל הצדיק הכי גדול בעולם, גם אצל המשיח בעצמו. עד שהוא יקבל את המקום שלו ואת הגילוי שלו, הוא יכול לעבור חלישות הדעת והוא יסבור, הוא יסבור שצדיקים אחרים צריכים לעסוק בתיקון העולם. הרב, זה מקרה אם כאילו, אם לא, כי אם הוא לא בא ביתו כאילו? אם הוא לא ביתה חשנה, כאילו, שזה... לא בהכרח שזה קשור ביתה חשנה, לא בהכרח. ביתה חשנה זה יותר קשור אלינו. אבל אם הוא מתייאש אז עכשיו זה עובר, כאילו עובר בנו העבודה הזאת ו... לא, לא. זה ברגע שהקדוש ברוך הוא... הקדוש ברוך הוא כמובן... למה לפעמים הוא יכול להתייאש? כי הוא עובר עליו כאלה איסורים. איך אמר לי השכן שלי? אמר לי, שמע, אם ישאלו אותי משמענו, אני רוצה להיות המשיח, אני ישר אומר להם, לא, לא רוצה. לא רוצה כזה, לא יכול לעמוד בכאלה איסורים. כולם מקנים, כל אחד רוצה להיות משיח. לא, אתה יודע איזה איסורים הוא צריך לעבור. ברגע שהעולם מוכן לגאולה, אז אפילו זה לא משנה אם הוא יתייאש או לא יתייאש. בתור רגע שהוא מאיר, זה משמיים. זה משמיים הנקודה. מורידים, יש, כמו שהזוהר, כתוב בספרים הקדושים, יש נשמה כללית, זה מדרגה, זה השגה, זה היחידה דיחידה הכללית. הכללית, ברגע שיהיה זמן לגאולה, היא תתאתר במשיח. ואז זה יגאל את העולם. לכן גם אחד הדברים שאי אפשר בכלל לדבר מי זה המשיח. למה אי אפשר לדבר מי זה המשיח? כי עניין המשיח זה לא איזה שכל, הבנה,
עכשיו, אתה יודע, אנחנו מסתכלים סביבנו, אנחנו רואים זה, ראוי להיות משיח זה. יכול להיות שכן, זה יכול להיות שהוא באמת ראוי להיות משיח. אבל העניין של המשיח זה עניין אחר לגמרי, זה כבר... העניין של המשיח זה כבר מבחינת האור הגנוז. זה נשמה, שמחכה בשמיים, במקום שהיא מחכה, לבוא להתעתר, שברגע שהיא תתעתר, זה כבר יהיה... כל העולם מתהפך, שכל אחר או עניין אחר לגמרי. המשיות של עצמו. והשיות שלו ודאי, ודאי, הוא בעצמו יתהפך. עכשיו, מה יכול להיות? יכול להיות שבכלל שעכשיו הוא זה, הוא עומד באיזה בית כנסת, אוסף כמה שקלים לארוחת בוקר, יש לו אישה וילדים בבית, שאין לו כסף להביא. סתם אחד שמבזים אותו ברחובות וזה. הבן אומר, הוא גנני, זה שהיינו זורקים על הבנים, אינו, זה המשוגע, זה הגנני, זה הגואל. מדוע? מכיוון שבאמת, הרי הגאולה היא לא ממין תיקוני העולם. ואת יש תיקוני העולם. והגאולה היא לא ממין, נגיד, התיקונים של העולם. אבל מה שאמרנו, הזכרנו את זה בתחילת השיעור ולא הספקנו להגיע לזה. אמרנו בהתחלה, שהרי זה פלא, מה התורה אומרת? התורה אומרת, ספרתם לכם ממחת השבת, כמה ימים, תספרו 50 יום. כמה אנחנו סופרים? 49, מה זה פלא? מה זה טעות בתורה? איך זה יכול להיות? כשאתה אומרת לנו, תספרו 50 יום, אנחנו סופרים 49. אז העניין הוא שזה 49 שערי קדושה ויש 50 שערי קדושה. השער ה-50 של הקדושה הוא בכלל, לא שייך להבנה שלנו, להשגה שלנו, הוא לא נתפס עלינו, הוא בכלל מהו. זה, איך כתוב, רבי יהושע בן לוי אמר, עולם הפוך ראיתי, שם זה הכל הפוך, בשער ה-50 זה הכל הפוך. זה מה שנראה פה נמוך וירוד, שם אתה תראה בכלל שזה בכלל עניין, זה פנימיות, זה עניין אחר לגמרי. כל העיניים שלנו רואות 49 שערי קדושה. השער ה-50 זה מציאות אחרת לגמרי. עד כדי כך, אין שייכות גם שנעבוד על השער של ה-50, כי הוא בכלל לא נתפס על ידינו. אכן, מה התורה אומרת? אומרת, באמת, הלכה למעשה, אתם תספרו 49 יום. כשאתם תספרו 49 יום, מי יספור את היום ה-50? לספור זה לשון ספיר, להעיר. אנחנו על ספירת העומר. ספירה. זה ספירה, זה מלשון ספיר אור. לא, של האבנים, האבנים הטובות שהיו ב... אבל זה לשון של להעיר, ספיר זה לשון של ספירה, אור. להעיר את העומר, את הבהמיות, להעיר אותה. אז מי שיספור את היום ה-50 זה הקדוש ברוך הוא בעצמו. הוא כבר יספור את זה. אבל למה כתוב אנחנו תספרו? כי הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אתם תתקנו את ה-49 שערי קדושה, את השער ה-50 אני תקן, אבל אני מחשיב לכם את זה כאילו אתם תיקנתם. כי העבודה של, בזכות העבודה שלכם זה יתוקן. לכן זה נקרא על שמנו, שאנחנו מאירים את כל ה-50 שערים. כל ה-50 ימים זה 50 שערים. העניין של המשיח זה בכלל מהשער ה-50, זה מהיום ה-50, זה מסוד הכתר העליון. ברגע שמתגלה סוד הכתר העליון זה עולם הפוך ראיתי. זה הכל הפוך, הכל הפוך. למה? כי בשער ה-50 נמדד הפנימיות האמיתית של האדם. והפנימיות של האדם, כמה באמת האדם בתוכו, באמת מתבטא לקדוש ברוך הוא. אדם יכול להיראות מאוד מאוד מוצלח, מאוד מוכשר, יש לו מוסדות, יש לו תלמידים. אני לא אומר עכשיו שחפש מישהו, לא, אבל זה יכול להיות כזה דבר. שיכול להיות, והוא לא, הוא בסדר, הוא צדיק, אבל מה, יש לו קצת גאווה. יש לו קצת גאווה. מצד שני, יש פה איזה בן אדם אחד, שמרוב הבלבולים שעוברים עליו, אתה יודע, הוא נזרק מהצד הזה של הרחוב לצד הזה של הרחוב, הוא לא יודע בהשעה במשך היום, וזה המשיח, וזה רחוק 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 מאוד מהמשיח. עולם הפוך, זה הכל עולם הפוך. אבל המשיח, הוא עסוק בתורה, כאילו הוא יודע את כל התורה כולה, זה, בפשטות כן, בפשטות כן. יש אנשים שיודעים את כל התורה כולה והם מבוזים מאוד. עכשיו לא רק שהוא לא צריך בדיוק לדעת את כל התורה כולה, הנשמה הזאת שתתגלה לו, היא תגלה לו את כל התורה כולה. זה עצמו יהיה גילויים, אגבי גילויים. אבל העניין זה העניין של הפנימיות. פנימיות זה עד כמה האדם באמת בתוכו, באמת נכנע, מתבטל לקדוש ברוך הוא. נכנע ומתבטל, מרגיש שהחיות שלו זה רק השם. אין שום דבר אחר, חוץ מהשם שמחיה אותו. אז וזה, בחיצוניות אנחנו לא רואים את זה. בחיצוניות רואים דברים אחרים. כתוב, משיח בא בהסך הדעת. שלושה דברים באים בהסך הדעת, ועל המשיח נאמר גם שהוא בא בהסך הדעת. אז נשאלת השאלה, הוא בכלל, כי לא כתוב ש...
כתוב על גילוי משיח, כתוב שמשיח יבוא, לא כתוב שהוא יתגלה בשום מקום. אז השאלה אם לעתיד לבוא גם משיח בא בהיסח הדעת או שבאיזה יום הוא עתיד להתגלות. עכשיו אם הוא עתיד להתגלות, אז אני סתם, זו סיטואציה כזאת שאני חושב שכשאובמה בא לארץ, עצרו את כל הכבישים בירושלים ואת כל הזה וזה. עכשיו משיח מחכים לו כל העולם. הרי אם הוא יתגלה בעולם לא יהיה לו דקה מנוחה, כאילו, כי בכל העולם יעטפו אותו, ואני חושב שלתיקון של הנשמה שלו זה לא דבר ש... אבל נשאלת השאלה אם משיח יישאר בהיסח הדעת, כי את אותה פעולה אני חושב שהשם יכול לעשות עם או בלי הגילוי שלו. ויש אבל עניין שהוא יתגלה. יש עניין שהוא יתגלה. אבל אמרת דבר מאוד יפה. באמת, יש בחינה שהוא הגיע בסך הדעת ולא התגלה. זה נכון, יש כזה דבר. רק יש שלב שהוא כן התגלה, ולגבי העניין שאתה אמרת, מה יהיה, כל העולם יוצא... אז באמת ראיתי, אני לא זוכר אם זה לשון הזוהר או הלשם, או אחד המפרשים, שהוא כתב שבאמת לא יצטרכו, לא כולם יצטרכו דווקא לדבר איתו. נשמות ישראל ידברו, לכל אחד יש שיחה קצרה עם המשיח. שיחה, כל אחד, רבן אומר, משיח יגיד לאדם מה נעשה עמו מיום שהוא נברא. אז, אבל... יריח אותו. מה? אולי יותר טוב שלא יגיד. לא, אז זה כבר לא משנה. לא, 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 שיש טוב. לא, לא, זה לטובה. כשהוא יתגלה זה כבר יהיה לטובה. זה כבר לטובה. אבל מה, כמובן זה יש לנו זור. הוא אומר שיהיה לו ארמון ליד בית המקדש, ומהארמון הזה תצא הערה רוחנית מאוד גדולה, שאנשים מספיק שיתקרבו לארמון, כבר יקבלו את מה שהם צריכים לקבל. אז לאו דווקא שעכשיו זה, לא כאחד זה. אבל זה מעניין, יש, זה מדרש, אני לא זוכר, פעם ביררנו, אמרו לי את המקור של זה, ואני לא זוכר איפה, זה שיר, עכשיו ששרים אותו הרבה. בשעה שנראה המשיר בה. כן. אבל יש שם תמיהה גדולה מאוד. יכול להיות שזה צריך לדעת. תראה מה כתוב. ועומדות היו רגליו על גג בית המקדש, צועק אומר המנהג עם הנהגים, ואם אתם מאמינים בי, ראו שזה... זאת אומרת, מה זאת אומרת? יש בית מקדש, יש משיח, ומה לא להאמין? מה נשאר לא להאמין? השכנים מתלוננים שנשאר את זה בערב בוקר. מה אתה חושב להגיד על זה? על השיר? ואם אתם מאמינים? אז כתוב שם, בשעה שמלך המשיח בא, אז הוא הגיע. עומדות היו רגליו על גג בית המקדש, יש בית המקדש. הוא אומר, ואם אין אתם מאמינים בי, ראו באור איש הזרח. מה, גם אז יהיה הסתרה של המשיח. זה מה ש... לא מאמינים שהגיע הזמן גאולה. תמיר אמר, זה נקודה יפה. זאת אומרת, יש בית המקדש, יש משיח, ועדיין צריך להתחזק להאמין שזה המשיח. מכאן רואים שתהיה הסתרה גם אחר כך, הדברים האלה. אבל כל זה שלבים, זה שלמים. יש מאמר של הלשם שהוא מסביר איך שהכל יבוא בשלבים. עד כדי כך הדעת תהיה בגלות כבר? כן, אבל בשלב מסוים זה כבר התחיל להתהפך. זה התהפך. אבל אני נראה שמי שעובר בדרך של רבנו בפרט בהתבודדות, בתמימות ובפשיטות, רבנו אומר בשיחות הרן שלא יהיה בלבול דעת בזה. רבנו אומר. מי שיש לו את התמימות והפשיטות ואת ההתבודדות לא יהיה לו בלבול דעת.